אחי, אני משתגע. מה קרה, יובל? כל הפייסבוק שלי ויכוחים. האם האפריקאים הם מאגרי עבודה שצריך גרש, או פליטים שברחו ממדינות מסוכנות? ראית את הסרטון של ביבי? לא, איזה סרטון? בוא נראה לך. החוק הבינלאומי מטיל חובה על מדינה. החובה היא לקלוט פליטים. החוק הבינלאומי גם נותן זכות למדינה להוציא מגבולותיה מאגרי עבודה בלתי חוקיים. אתה מבין? אנחנו מגרשים את האריתראים ואת הסודניקים מאגרי עבודה בלתי חוקיים, כמו שעושים עם כל מאגר עבודה אחר. מה ההבדל? תראה. לדוגמה, בשנים האחרונות הוצאנו 5,000 אוקראינים וגיאורגים למדינות המוצא שלהם. אתם ידעתם את זה? מה אמרתי לך? כן. אבל תגיד רגע, אם הסודנים והאריתראים הם מאגרי עבודה, מה הבעיה? למה מגרשים אותם לרוונדה, שזאת לא המדינה שלהם, ואת האוקראינים והגיאורגים מחזירים למדינה שלהם? המדינות האלה בטוחות, אז הוצאנו לשם. בכמה מדינות באפריקה, זה לא בטוח. אז במידה שאנחנו מוציאים את האנשים הללו, אנחנו מוציאים אותם למדינות בטוחות לחלוטין. רגע, רגע, מה? בכמה מדינות באפריקה זה לא בטוח? זה מה שאומר עכשיו? אם במדינות של הסודנים והאריתראים לא בטוח, ואם הם הגיעו לכאן, ואם באירופה רובם מוכרים כפליטים, אז הם... If it looks like a duck, if it walks like a duck, if it quacks like a duck, then what is it? What is it? That's right. עכשיו אנחנו מתמקדים בשאלה של השבת הפליטים, או לא הפליטים, סליחה, השבת המסתננים שנמצאים שם.